שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, מה העניינים, מה נשמע, איזה כיף, עוד ערב. קונטרול, אנחנו שומעים אתכם באולפן, תנמיכו בבקשה, תודה, אוהב דקל. מה נשמע, מה קורה, מה העניינים, תראו מי התקבצו, באו, במיוחד, בשבילכם, מתן פלא! טוב, מה נשמע? מה נשמע? בסדר, בסדר, חוזרים לחיים, אי, אסור לומר את זה, חוזרים לחיים זו תעמולת בחירות. כן, זה משהו מדהים. כן, כן. ועוד ראש הממשלה המציא את הסלוגן הזה. כן, עכשיו הוא צריך להגיד חוזרות לחיים או שוקלים לחזור לחיים. הוא העלה את זה, הוא העלה חוזרות לחיים, נעשו לו כזה בלגן, זנדברג נכנסה בו. אל תשאלו מה קורה בטוויטר, אם אתם לא שם, אתם חייבים להיכנס, יש לנו טוויטר לייב, לא רק פייסבוק לייב, אנחנו משודרים בכל מקום, אתם יכולים לעקוב אחרינו, אבל אתם בעצם רואים אותנו בטלוויזיה, נראה לי, לא, אז תהנו. לב סולודקין! סוף סוף, סוף סוף, הוא הגיע, סוף סוף, אני מכיר אותך מהטוויטר כל כך הרבה שנים. מהטוויטר, מהפייסבוק. בפייסבוק אני לא כל כך פעיל, אבל מה קורה? תקשיב, מי שבא לפה פעם ראשונה מספר את קורות חייו, יש לך 40 דקות עד הרגע הזה שבו התיישבת. יאללה, סגור. קודם כל, אני חבר טוב של מתן פלג. הוא היה הבוס שלי, ואם תרצו. חוץ מזה, אני בעצם עובד בראיית חשבון. אתה רואה חשבון? כן, אני רואה חשבון. כמה, אפור מצדך? בגלל זה באתי בחולצה אפורה, כן, כן. אוקיי. וחוץ מזה, אני גם אוהב להטריל בפייסבוק ובטוויטר. אתה איש ימין. נכון, נכון. מה, אתה פעיל חברתי כזה, כמו שאומרים בשמאל? כמו שאומרים בשמאל, כן. בתקופה האחרונה שמי עלה לכותרות בהקשרי קמפיינים למען התחסנות, עידוד התחסנות בקהילה הרוסית. יש המון פייק ניוז. אתה בא מהקהילה הרוסית? לב, אתה יודע, אין הרבה... לב זה רוסי? אתה מכיר לב שהוא לא רוסי? היה לב, שמעון לב, אח שלו... זה שמעון, שם משפחה. לב, שם משפחה. כן, כן. אוקיי, נחום לב, כן, היו ביחידה, כן. מה, אז איפה נולדת? מוסקבה. וואלה. רוסי רוסי, לא רוסי מאוקראינה. לא רוסי מאוקראינה. רוסי מרוסיה. כן, אבל יהודי הכי חשוב. וואלה. כן, זה, יש עניין? יש, יש אצל, אתה יודע, יש אצל הרוסים, אני ממוסקבה, אתה מסן פטרסבורג, זה תמיד כמו תל אביב ירושלים, ויש את כל ה... למה, מה ההבדל בין מוסקבה לסן פטרסבורג? זה עזוב, זה כל... אומרים פטרבורג או פטרסבורג? לא, כי בעברית אומרים פטרסבורג, אבל אפשר גם כאילו פטרבורג להגיד. אוקיי. אתה יודע, אלה אומרים, אנחנו יותר מטורבטים, אלה אומרים, אנחנו יותר מטורבטים, סתם ריבים... אבל הקטע של היהודים, לא יהודים, יש עניין בתוך הקהילה? כמו בכל קהילה, כמובן, יש תמיד את הדיון הזה, חוק השבות, כל האנשים שבעצם מגיעים, שיש ביניהם, בוא נגיד, קשר קלוש מאוד ליהדות, ואז הם פתאום אומרים, לא מתאים לי פה במדינה הזאת שיהיו כל מיני... יש עניין של דפוסי הצבא, נגיד, אצל ליברמן, שכאילו זה יותר כאלה שהם פחות יהודים? תראה, אני לא נכנס, אני משתדל לא להיכנס להגדרות האלה של יותר יהודי, פחות יהודי. מבחינתי, מי שבוחר לשרת פה בצבא ולחיות פה במדינה, הוא מבחינתי באמת יהודי בנשמה. אתה חילוני? אני חילוני, כן. אני חילוני, אבל אתה יודע, אני מאמין כאילו, אתה יודע, לא, אנחנו לא לבד פה, לא לבד פה בעולם, ויש השגחה, אבל אני בסך הכל בן אדם באמת חילוני, לא שומר שבת, לא נפרט את יתר הדברים. את יתר הדברים שאתה לא עושה. כן, את יתר הדברים שאני לא עושה, אבל בשורה התחתונה, מי שמבחינתי חי בארץ, בין אם הוא שמינית יהודי או 1/32 יהודי, הוא בחר פה בעצם להשתתף בנטל ובעול של המדינה. יפה. אני שמח מאוד שבאת, וגם אנחנו הרבה זמן רצינו שמישהו מהקהילה, מה שנקרא יוצא רוסיה, יבוא לאולפן שלנו, אז ברוך הבא, שיהיה בהצלחה, מקווים שתהנה. מה נשמע, יהודה איזיקוביץ? מה קורה? ברור השם, בסדר גמור. תשמע, נותרו ימים ספורים והמתח גואה, ואפילו האדישים שבינינו כבר מתחילים להתרגש, העיניים כולם נשואות לשעת, אותו על שעת לילה שכולם מייחלים אליה, ואני כמובן מדבר על לילה סדר. כן. הולך ומתקרב. כן, יפה. בסדר גמור, יפה. חוץ מזה, בני ברק, עניינים, הכל. אלעד, הכל שגרתי, בסדר, כן. שגרתי זה יום רגוע. יפה, 100%. ובפינת השמאלני המוקד ומוקד, קבלו בבקשה את האישה שהגיעה ממצפה, מהדרום, מהמדבר, דינה דיין! ניקיונות. באמת? איזה צדיקה. בשכונה במצפה זה 16:00, כל השכנות ביחד. באמת? אחת אומרת, עשיתי כבר את החדר ילדים, עשיתי כבר את המטבח, ואתה לא עשיתי כלום. וואלה, כן, זהו, זה לא פשוט. אבל סומכת על בעלי. כן? טוב, אוקיי. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, יאללה כבר, הזמן דופק, בואו נתחיל.
אז אני מתחייב שאני אקים ממשלת ימין רחבה, בלי רוטציה, ובטח בלי יאיר לפיד בממשלה. ועכשיו אני מבקש ממך, נפתלי בנט, תתחייב על ממשלה בלי לפיד, בשום תפקיד, ובלי רוטציה. תתחייב. טוב, לא יודע, המערכת בחירות הזאת, סך הכל די התרגלנו, כן? פעם רביעית, אני לא מרגיש שזו תכונה יוצא דופן, חוץ מאיזה ביצה שזרקו שם על איזה מישהו שתומך בשר, ובשוק היו קצת כללות או משהו כזה, אבל בסך הכל, תקנו אותי אם אני טועה, אין פה איזה כאילו מתח באוויר שאפשר לחתוך בסכין, לב. זה ביבי נגד אף אחד בגדול. כי מייצרים כאילו פייק מועמדים שמתחרים נגדו, אבל בסוף זה, בסוף ביבי ינצח. אני חושב שזה ביבי נגד הקורונה, אגב, בתור מועמד רציני שנגדו, אבל זה נורא מעניין, כי בבחירות האלה, זה באמת הפעם הראשונה שרואים שזה גוש ביבי נגד גוש אנטי ביבי, בלי משחקים, ומצד שני, יש פעם ראשונה אחרי כל כך הרבה סיבובים, סיכוי לממשלה ימנית על מלא, 61 של מחנה אבל לאומי. אבל הוא מתחיל את השתייה עם הקשית של בנט עכשיו. הוא יצליח? יכול להיות. אבל אני לא חושב שזה מה שהוא צריך, כי אני חושב שנפתלי, רוב הסיכויים שהוא יהיה בתוך ה-61 האלה, לכן אני חושב שמבחינה תיאורטית, הוא יותר צריך לראות איך הוא יכול לשתות דווקא מגדעון בעניין הזה, כי דווקא אצלו חונים קולות. מגדעון הוא לא מתייחס בכלל. לא נשאר מה לשתות. אין שם מה כן. לשתות. כן. לא, אני עדיין חושב שיש אצלו מדדים של ימניים. קטנה, הוא לא יעבור את אחוז החסימה. מי לא יעבור? מה? גדעון סער? וואלה? למה את חושבת? ככה, כי אין שם כלום, אפס. למה תצביע? באמת, אני שואלת אתכם, למה תצביעו? הבן אדם הזה לא קיים, אין לו שום משמעות, אין לו שום עמוד שדרה, אין לו כלום, כלום, אפס מאופס. אז אם אתה שמאלני, אתה כבר תתמקם איפשהו, בהתחלה היה טבז, על כיפת שאשא ביטון, על כל ה... אבל זה התפוצץ כל כך מהר, כי אנשים רואים את החרטה הזה. אז בסוף, כאילו, אתה מסתכל ואתה אומר, אוקיי, אני אנטי ביבי, אז אני כבר אצביע, נגיד, למרב מיכאלי, אני אצביע ליאיר לפיד, זה כאילו, יש בזה גם בשר, אבל גם חוץ מהאנטי ביבי, יש גם איזושהי אידיאולוגיה. ופה אין כלום חוץ משנאה, שאתה רואה שהיא אשכרה, שנאה אישית, על רקע אישי, והוא בא לזמבר, כאילו, את מי שכאילו הרס לו את הקריירה, וזה כלום, כי אתה לא תעזור לבן אדם. לא, היה בהתחלה באז שיכול להיות שיכול להיות אלטרנטיבה. היה איזשהו באז, כאילו, רשימה אפורה. ברגע שהוא ירד... בן אדם אפור, חסר קריזמה, בדיחה, פשוט בדיחה. הדבר הזה אפס. ואני אומרת לכם, לא יעבור את אחוז החסימה. אין ספק, אני אזרום איתה לגמרי. גדעון סער התקבל, אני חושב אצלי לפחות, כאדם חכם שמוביל פה מהלכים, ולך תדע, ואתה מסתכל ואומר, וואו, כנראה משהו קורה שם, כי אתה באמת מצפה שהבן אדם עושה צעדים מחושבים. ואז אתה מתחיל את הבלגן, קודם כל המרוץ הזה מול נתניהו שהוציא אותו ממש קטן, ואז הוא רץ לבד באופן עצמאי ומתחיל ב-21 מנדטים. אנחנו מדברים עכשיו כבר על 9, וסביר לנו שזה 7. זה פה עוד 2 מנדטים של הימין. בכל זאת יש עדיין 2 מנדטים לפחות של הימין. אותם אתה מחפש? כן, הם אצל גדעון. הם אצל גדעון. הם כן אצל גדעון. יש מלא אנשים שלא החליטו, חברים, יש לנו קרוב ל-20% שלא החליטו. עכשיו, אני לא חושבת כמוכם. אני לא מבינה את הזכיחות שלכם, כי לא נראה לי. לא, ממש לא. אני דווקא רואה קואליציית 63 די יציבה. שימי. ללא המשותפת. אבל הבאס עובר. אם הבאס עובר, אין להם 60. הבאס כרגע לא עובר. עובר, עובר, עובר. עובר, יושב שם על 3%. אם הבאס עובר, גם מרץ עוברת. חברים, אגב, סליחה שאני קוטע אתכם, כי בנט הפעם עונה לנתניהו, תסתכלו מה הוא ענה לו. אז אני חייב לומר שלשמוע את המילה התחייבות מנתניהו זה דומה לזה שאתה לוחץ בווייז על אני לא הנהג. טוב, בקיצור הוא אומר נתניהו לא עומד בשום התחייבות. טוב, תראו גם, צריך להבין את הבן אדם. נתניהו, לא יודע אם בהשראת שרה ויאיר, זרקו אותו לכלבים בממשלה האחרונה. נכון, נכון. צריך להגיד את האמת, אני אמרתי את זה בזמנו, מה זה ירדו עליי בבייס, מה אתה אומר וכל מיני כאלה. אחת הטעות. בוא, הסקופה נדרסת של נתניהו, כל היום הוא דורך עליו, דורך עליו. אין ספק. בנט הוא הדמות הטרגית בפוליטיקה הישראלית. אדם חכם, אדם שיש לו באמת מה להביא, אבל תמיד מוצא את עצמו במקום בצל, לא מצליח להביא שום דבר באמת בשטח. הוא משחק אותה, כי בשלב הזה כשהוא קצת עולה, ידידי, אז אנחנו... ראינו אותם בסקרים גבוהים, ומגיעים בסוף השבר התוצאות של הפלאות. אבל עוד פעם, בשלבים האלה, ומערכות סלמות הם ירדו. אני דווקא מסכים עם דינה, שבאמת בנט בבחירות האחרונות, הוא מבדל את עצמו ובעצם משחק משחק חכם. אם הוא יגיד שאני כל הזמן רץ עם ביבי, אז למה להצביע לבנט? אז הוא אומר לו, אני עכשיו רץ נגד ביבי, ובסוף הוא ילך עם ביבי. הוא לא אמר את זה. מה גם שהוא יכול הרבה יותר לדרוש, אם הוא יהיה אמת לשון המאזניים. השאלה כמה הוא יהיה.
ולכן נתניהו רוצה להקטין אותו. כי אם הוא יהיה קטן, הדרישות יהיו יותר קטנות. אם הוא יהיה גדול, הדרישות יהיו יותר גדולות. ולכן אבל מסכים איתך, גדל המדינה. כי אז אין לך את ה-61. אבל בסוף הקרב הזה הוא לא הוכרע, ולכן אני חושב שהמחנה הלאומי זקוק לעוד שני מנדטים. אגב, אי אפשר לדעת מה יהיה עם רע"מ. לא שאני אוהב את רע"מ, כן, בסופו של דבר מפלגה אנטי-ציונית. תראו במי אתם תולים את יהבכם. וואי, וואי. האמת לא שמתי לב, ינון. אשכרה, כאילו, רע"מ. אתה יושב ותולה את יהבך. לא תליתי את יהבי. תליתי את יהבי בזה שזה נוטל. זה נוטל מהרק לא ביבי. זה נוטל מהרק לא ביבי את האפשרות להקים ממשלה. אשכרה, לא יאמן. זה מה שאני אומר. את לא הבנת מה אני אומר, חבל. נו, אז תסביר. שאם רע"מ עוברת, אין להם מעל 60 מנדטים למחנה בנט אבסם. תומך בנתניהו, ואולי אפילו מבפנים. שמעתי את ההתבטאויות היום של בן גביר, שאומר, טוב, אם הוא זה, אז אני כבר... בן גביר והאחים המוסלמים. תגידי לי, זה לא חזר לך מבסוטה. אני מבסוטה. נכון? אני לא צבועה. נכון? אני מבסוטה. יפה. סחטן על חיים. ראיתי היום אומרים, אלדד יניב צייץ, יצא מרצע או משהו כזה. אני מבסוטה. אני מבסוטה. כאילו, התרבית נתגלתה שבן גביר אומר, אם בן גביר יושב עם הערבים, כאילו, יותר מזה אתם רוצים. ינון משיח גר, זאב עם כבש, אנחנו בעננים. מפה הזאב אגב ומי הכבש. שאלה קשה. די פשוטה. טוב, רבותיי, תקשיבו, אנחנו רוצים להפסקה, כי יש לנו עוד המון דברים לדבר עליהם היום, אז תישארו איתנו, אנחנו פה מחכים לכם. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, קראו עוד כמה דברים היום, אז למשל, מנדלבליט אסר להשתמש בסלוגן חוזרים לחיים, בגלל שזה סלוגן גם של משרד הבריאות, אז הוא אמר, אי אפשר להשתמש בזה בפוליטיקה, בקיצור, כל חוקי הביבי, עושים חוקים לביבי, אל תשתמש. אממה, לא רק ביבי משתמש, הנה תסתכלו. הנה, יהדות התורה גם חוזרים לחיים, גם נתניהו, אגב, אתם יכולים לראות, אנחנו תוך כדי שהחבר'ה פה ידברו באולפן, אתם תוכלו לראות אותו, הוא עשה חוזרות לחיים וכל הדברים האלה, זה יצא נחמד. טוב, מי רוצה ראשון לדבר? בבקשה, לב, כן, לב סולוטין. אני חייב להגיד, כל הכבוד למנדלבליט. אתה יודע למה? למה? עשה לביבי את הקמפיין. משום דבר, מי בכלל חשב על החוזרים לחיים שהוא משתמש בו בקמפיין? פתאום כולם מדברים, מנדלבליט, סותם לביבי את הפה, אסור להשתמש בחוזרים לחיים. עשה פה אחלה של קמפיין לביבי, בכלום כסף, סחטן. אתה אומר, אין פרסום רע. אין פרסום רע. זה דיבור של מישהו שמבין בטוויטר, כן? מבין את הספינים. אבל בסוף, באמת, רמת הטרלול, אגב, באמת, בסוף מדינת ישראל באמת, חוזרת לחיים. וואו, מדהים, חוזרת לחיים. חוזרת לחיים. אני לפני שבוע הייתי מפחד לשבת ליד מתן, עד שלא קיבלתי את המנה השנייה של פייזר. גם פה מפחדים. 5 קילומטר מבן אדם. זה לא יאומן. עכשיו אתה חוזר, אתה יכול לדבר עם אנשים, אתה מפסיק לפחד. כן, פשוט לא יאומן. אז גם מפסיק לפחד, אסור להגיד, כי זה תעמולת בחירות. בוא, בסוף יש פרקים בסאוט פארק שצוחקים על זה שבישראל יש המון חיסונים, וישראל צריכה להציל את ארצות הברית. הוא אומר לו, בוא, אני רוצה להגיד, לך לישראל, לא, תיגע בנקודה, תיגע בנקודה. הנקודה היא שהיועץ המשפטי לממשלה איבד את זה, בתוך הטרלול הזה של מערכת הבחירות. או שהוא מאוד פוליטי, חברים, שזה אחד הדברים הקשים, כי אם הוא מאוד פוליטי, ואנחנו רואים את הפרקליטות לוקחת חלק בבחירות, וזה אחת הבעיות הקשות עם זה שיש לנו מערכת משפט דורסנית, בלי שום ביקורת. נכון. והדבר הזה בא לידי ביטוי. סוף סוף אתם בימין קצת רואים את זה ומבינים את זה, ואני מקווה שתעשו עם זה משהו מתישהו, אגב, הרשל הדור שהיה פרקליט המדינה התראיין פה אצל הראל בתוכנית שלפנינו בסיפור המרכזי. בואו נשמע קטע מהדברים שהוא אמר. חוקרי משטרה, פרקליטים, היועץ המשפטי לממשלה, ההליכים האלה עברו שימועים, הם עברו את כל הבחינות, את כל הבדיקות, והדרך היעילה מבחינת אותם אנשים. כן. אנשי ביבי נתניהו, הוא בעצמו דרך אגב, ומקורביו, כן. אבל כן. גם אחרים, היא לערער את אמון הציבור ולהרתיע את אנשי התביעה מלהמשיך למלא את שליחותם ותפקידם. כן, יהודה. תראה, בסופו של דבר, אני קצת מסתכל על התגובה של הליכוד שמאשימים מנדלבליט שהוא שחקן פוליטי. חבר'ה, הבעיה שלכם עם מנדלבליט מתחיל הרבה הרבה לפני כן, כל כך הרבה פרשיות היו. בואו, אל תשחקו בקטנות, יש לכם סיפורים הרבה יותר דרמטיים, קצת נראה לי התמסמס פה הסיפור הגדול של מנדלבליט על זה שהוא כן אמר או לא אמר אם מותר להשתמש בסלוגן הזה. חבר'ה, הסיפור איתו הוא הרבה יותר חשוב, ולדעתי הרבה יותר מעורר חלחלה שדבר כזה כמו מדינה מתוקנת. זה גם הרבה יותר, אבל גם אחר מזה, בואו צריך להבין, המערכת המש
המשפט לא לוקחת אחריות. אני לא שמעתי שופט אחד שעוצר ואומר, רבותיי, יכול להיות שהמשבר האמון עם החברה הישראלית, אולי גם בגללנו. אין חונטה, אין מערכת. איזה סרט אתה. אין מערכת. באמת מתי. אין מערכת שנותנים לכוח. התמימות שלכם. אין מערכת שנותנים לכוח ואומרת, לא תודה, יש לי מספיק כוח. ברגע שאתה פותח את הדלת, אז הם נכנסים והם ידרשו עוד, והם אף פעם לא יגידו, אופס, הגזמנו. אגב, אני רק רוצה להגיד לכם שלא זוכר איפה ראיתי היום שיהדות התורה התלבטה בקשר לדברים של ליברמן, הדברים שהוא דיבר על המריצות והזבל וכל הדבר הזה, לפנות למנדלבליט, וגפני אמר, חבר'ה, תעזבו את זה, אי אפשר לסמוך עליו, אי אפשר לסמוך עליו, הוא לא יעשה שום דבר. אז זה פוליטי, אז אתה מבין שזה פוליטי, כי אם גפני שהוא באמת אחד השחקנים הוותיקים ומכיר את את לפני האולפנים של כל המגרש הפוליטי, אומר לשחרר, אז, ושמראש הוא מתייאש ולא פונה, אז אנחנו מתמודדים עם גוף שהוא פקידותי במהותו, שאמור לתת שירות. זה היועץ המשפטי לממשלה, שהפך להיות וזה גם שופטי בג"ץ. לא שופט, הוא הפך להיות מפלגה. פשוט מפלגה. אוקיי, בואו נתקדם, בואו נעבור לאייטם. וזה שהשמאל לא בהלם מזה, אני... שיעור ההצבעה של הציבור הערבי בבחירות הקרובות לכנסת ה-24 צפוי לעמוד על כ-60%. נמוך מעט משיעור ההצבעה בבחירות לכנסת ה-23 שעמד על כ-64%. המצביעים הערבים צפויים להעניק כ-8 מנדטים לרשימה המשותפת, 4 מנדטים לרע"מ בראשות מנסור עבאס, וכמנדט וחצי לליכוד בראשות נתניהו. המפלגות מרץ ויש עתיד צפויות לקבל מהמצביעים הערבים כ-0.5 מנדט כל אחת. עוד עולה כי המועמד המתאים לתפקיד ראש הממשלה בקרב החברה הערבית באופן מפתיע הוא בנימין נתניהו עם 24.9% תמיכה. אחריו אחמד טיבי עם 14.3% ויאיר לפיד עם 13.9% תמיכה בלבד. אמירה נוספת שחזרה ונאמרה בסקר היא כי ערבים רבים מסרבים להצביע מרץ מכיוון שיור המפלגה ניצן הורוביץ הוא הומוסקסואל. פעם היו אומרים הומוסקסואל, היום אומרים הומו, לא כאילו... סליחה שנגעתי בנקודה כואבת. בכל הכיוונים, גם הפוליטיקלי קורקט, גם דוסים, גם זה. סליחה, למחוק את זה בבקשה מהארכיון בקונטרול שם. תודה, אני אוהב. רבותיי, תשימו לב מי המועמד המתאים ביותר להיות ראש הממשלה באוכלוסייה הערבית, אז תשימו לב לנתון המדהים הזה, שראש הממשלה שלנו בנימין נתניהו עם 25% לפני אחמד טיבי עם 15%, ויאיר לפיד עם 14%, ואיימן עודה עם 12%, ועבאס עם 4% עם 5%, וגדעון סער עם 5%, ובני גנץ עם 2%, ואף אחד עם 10%. אני רוצה לפרשן, כן. אני רוצה לנסות לפרשן. בבקשה. נקודת המפנה המשמעותית ביותר היה השלום עם המפרציות. ברגע שהמגזר הערבי הבין שמי שפותח לו את הדלת להזדמנויות גדולות בעולם, זה דווקא הליכוד וזה דווקא נתניהו, ולא מי שמתנגדים, הרשימה המשותפת, הם התנגדו לשלום הזה, זה משבר שלא היה כדוגמתו, בעיניי, ואנחנו נראה את זה מבחירות לבחירות. אגב, מה שאני מאוד מתמלא בסוג של אופטימיות, זה גם בהצבעה לליכוד במגזר הערבי. אגב, לאו דווקא בגלל שזה ליכוד, אלא בגלל שזה מראה שיש פה יותר ויותר ערבים, שאומרים, אנחנו מצביעים בשביל להשתלב, אנחנו מצביעים בשביל להצליח ולסגשג בחברה, ולא כי אנחנו פלסטינים. תקחו בחשבון גם את הקורונה, שאני חושבת שינתה המון בחברה הערבית. הקורונה פתחה את החברה הערבית לציבור הישראלי, למיינסטרים הישראלי. מרגישים שמשהו השתנה, ובאמת משהו השתנה. במובן הזה שהרבה מהצוותים הרפואיים הם רוקחים, פרמדיקים, רופאים, אחיות, וזה בעצם השנה האחרונה עשתה את כן, היה פה את המהלך הזה, לא מהצד שלנו, כמו מהצד שלהם, בתחושה שלהם שהם חלק מזה, וגם יש פה את אי האמון במשותפת, שאת זה חייבים לקחת בחשבון. יותר מהצבעה וקבלת נתניהו וכו', יש פה אי אמון בנבחרי הציבור הערבים. הציבור הערבי מצביע ברגליים, הוא רואה שמה שנעשה פה בבחירות הקודמות, פשוט, באמת, בקדנציות הקודמות, זה פשוט זוועה, וכשאתה מדבר עם אנשים בציבור, אתה שומע את חוסר האמון הזה. אני חושב שהמשבר של הקורונה בעצם מהווה את המאבק הראשון שמאחד גם את היהודים וגם את הערבים במדינה הזאת, כי זה לא מלחמת ששת הימים, אין לך פה מלחמה נגד ערבים. יש לך פה מלחמה שמאחדת את כולם נגד נגיף, שהורג את כולם ללא... כן, אבל היא דווקא מאוד התאפיינה מגזרית, חרדים, ערבים, זה לא היה שיח לאומי. כלומר, כולם הבינו שאם אנחנו לא שומרים על עצמנו, אנחנו פוגעים בכולם ולא רק בנו ולא רק ביהודים. היום רוב החולים בבתי חולים הם ערבים. כן.
אבל אני עדיין אומר... וכמעט כולם לא מחוסנים. כן, כן. נכון. אני חושב שמה שקרה בקורונה, וזה נכון שזה הקורונה, השפיע על דבר כזה שהסירו את המסכות. אני יודע איך זה קרה בכלל... סליחה, הסדרו לך תכף את המיקרופון, עד ש... לא, לא שומעים אותך טוב. עוד מישהו רוצה להתייחס לנקודה הזאת, או שמצינו? תודה, יהודה, אתה... הנה, אז אצלי הבא. לא, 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 בסדר, תכף תסדרו לך את זה. בואו נמשיך בינתיים לאייטם הבא, בבקשה. מרב מיכאלי, יש לה המון תוכניות בעניינים של נשים ומה קורה בעבודה וכל הדברים האלה. אני לא יודע איך היא תעשה את כל הדברים האלה, אגב, מהאופוזיציה. מי יודע מה יקרה, ינון, ואני חושבת שהיא עושה קמפיין מדהים, שגם הוא ניכר במה שאנחנו רואים בתוצאות. קמפיין מאוד יפה. אני קודם כל אהבתי את זה שהיא לא התנערה מהאבתיסאם מראענה, לא להרוג אותי. גם אני הייתי מאלה שתמכו ולא ויתרו על הקול שלה, קול חשוב, למרות אמירותיה מלפני 8 שנים, ואני חושבת שבאמת חלק... או חצי שנה? לא, לא בחצי שנה. היא אמרה שמשפיעה למשותפת, אבל לא נכנסתי פיסה. לא יכלו למצוא ערבייה יותר, בוא נגיד. לא, היא נבחרה. מפלגת העבודה זה לא מפלגה שאתה מוצא בה, אלא שאנשים מציעים את עצמם לבחירות, וואו, מפלגה דמוקרטית. זה הכי טוב שבחרו? מפלגה דמוקרטית. זה הכי טוב שבחרו? כן, אני גם מרב מיכאלי, הדבר הכי טוב שבחרו? אבל אני חושב... זה מפלגת העבודה. גם כרגע היא, וגם הנבחרת שלה, בסך הכל בשמאל, היום, נותנים פה אלטרנטיבה, וגם נותנים קמפיין מעולה, פשוט קמפיין מעולה. אגב, גדי טאוב צייץ לגבי איזשהו ציוץ מעניין, אתמול ראיתי, אפשר לראות אותו? מיודענו גדי טאוב. כן, בינתיים, את רציתי להגיד משהו, בבקשה. לא, אני חייב אמר שהיה לה איזשהו רעיון מעניין אצל יאיר שרקי. בואו שאל אותה, את מאמינה באלוקים? והיא עונה בכנות, והיה בזה רגע בסביב שאמרתי, וואלה, הנה פעם ראשונה פוליטיקאי או פוליטיקאית שאומרת את הדברים כפי שהם, היא גמגמה קצת, היא הייתה נבוכה, אבל היא אמרה את מה שהיא אמרה. היה רגע מסוים שאמרתי, וואלה, יש בה משהו. ומה היא אמרה? כן, יש בה. שהיא מאמינה במשהו. משהו, כן. משהו. כמו כל משהו. כן, אגב, אין לי שום בעיה אם אנשים יגידו שהם לא מאמינים במשהו, ומאמינים במשהו קוסמי, או באיזשהו... לא, זה לא הדיון, אז בואי את זה, לא חשוב. ולגבי מרב מיכאלי, אני לא מתרשם מרב מיכאלי בכלל. יש הגדרה לסוני נשים, אני לא יודע אם יש הגדרה לסוני גברים, אבל היא נראית לי סוני גברים. שכחתי אותה, אבל יש. היא ממש לא סונית גברים. אני חייב... היא מדברת על שוויון. היא סונית... מיזנדריה לדעת. היא סונית... משהו היא סונית. מיזנדריה. לפני שהיא סונית גברים, היא סונית את השפה העברית. אני כשאני רואה את הפוסטים שלה, אני באמת חוטף חלחלה. קשה לי לקרוא את זה. תשתמשו בעברית תקנית, לא אכפת לי, תפני לנשים. הפוסטים והפוסטות. הפוסטים או גיחוף. וביבי מחכה. חלחלה. אז כנראה יש בזה משהו. זה מדליק אצלי את ה-OCD, אני אומר, מה זה הדבר הזה? אני ראיתי שבבית ספר בבלי יש עכשיו עברית מתוקנת, אותיות, שזה גם זכר, גם נקבה. תראו כמה יש את זה, כולם בנון בסוף. ברוכות, ברוכים, זה גם ברוכים וגם ברוכות, הבאים, הבאות ביחד. מהפכה? אז ראיתי בית ספר בתל אביב שגם כן עשה את הדבר הזה. זה חודר בחינוך הליברלי, הפרוגרסיבי, החילוני, האשכנזי, התל אביבי, המרכזי. הליברלי, אמרתי את כל הדברים. בבקשה, דינה, כן. לא ידברו ככה במצפה, זה בטוח. זה אני כותבת, זה בסדר. מי זה שורפים את הבית ספר? כן, שורפים. טוב, יאללה, בואו. יש בזה גם דווקא צד חיובי. כשאתה רואה פוסט שמתחיל בפורמט הזה, אז אתה פשוט יודע שלא צריך להמשיך לקרוא. אוקיי. אוקיי, טוב, בואו נראה מי צייץ, בבקשה. מי צייץ? אבישי גרינצייג, היום בצהריים היה צריך להתפרסם הדוח של ועדת הבחירות המרכזית ועל מערכות המחשוב שלה, שלא הוחלפו מזה כ-20 שנה, ועל החשש מטעויות לאור עלייה של 40% במעטפות הכפולות, לאור ההצבעה בפתקים והספירה המיושנת. אבל יו"ר הוועדה לביקורת המדינה, אלעזר שטרן מיש עתיד, סירב לפרסם את הדוח כדי שהאמון לא ייפגע. אמיתי, כן. אגב, אני מופתע שרק עכשיו זה מתחיל לצאת. יש המון המון ביקורת, בטח העיתונאים יודעים, מתחת לפני השטח, על כל הנושא של המחשוב, מחשוב מיושן, מחשוב שבהרבה מדינות כבר לא משתמשים בו, וזאת עוד בעיה בקשר לזה. עכשיו, צריך לזכור, בסוף, הבחירות האלה, הן גם ככה יושבות על איזשהו משבר אמון של החברה, מול כל המערכות. עכשיו, אם אנחנו לא...
וגם ככה של פוגלמן, שהוא מקרן וקסנר. מדהים שאנחנו מייבאים מארצות הברית את כל ה... אנחנו מייבאים את מערכת הבחירות מארצות הברית. ממש ככה, וזה צריך להיות נורא אדומה. אז מה הולך להיות? אנחנו הולכים ל... הולך להיות לנו... מעטפות. כאילו, מה הולך להיות? אנחנו מראש מדברים על בחירות מחורות, אבל הם לא יחדשו אותם עכשיו. אז אנחנו שבוע לפני הבחירות. אבל למה לא לפרסם את הדוח? תפרסם את הדוח. למען הדוח, תפרסם אותו. יש בעיות. מה זה הדבר הזה לא לפרסם את הדוח? האמון הזה לא יגבר בגלל שהוא השתיק את ה... אבל תבינו שאנחנו הולכים לראות פשוט טראמפ 2, כאילו, במערכת הבחירות הזאת, כולל יעלו על הכנסת, כאילו. אולי הוא יודע משהו שאתה לא יודע. טוב, מצלמה אליי, בבקשה, מצלמה. חבר'ה, יוצאים להפסקת פרסומות שנייה להיום, אנחנו תכף חוזרים לא ללכת. טוב, אני חייב לכם את ה... אמרתי לכם ציוץ של גדי טאוב על מרב מיכאלי. מישהו שלח לי משהו יותר טוב שהוא... מה יותר טוב? יותר חריף שהוא כתב, ענה למישהו בפייסבוק, והוא כותב לו, הפמיניזם של מרב מיכאלי, תקשיב, מתן, הפמיניזם של מרב מיכאלי הוא מאוד רדיקלי, וביסודו שאיפה לאפליה של גברים, לא שוויון בין המינים. ראי דבריה על חזקת הגיל הרך. היא בעצם מוכנה לגזול מגברים גרושים את הבעותם האקטיבית, עד שהילדים בני שש. גבר שמצביע למיכאלי הוא לא שונה בהרבה מהערבי שמצביע לכהנה. לא שאני מכיר כזה, אבל זה מה שזה מזכיר לי. ההסתה הזאת נגד גברים היא פשוט מופרעת ברמות. גדי טאוב על מרב מיכאלי, בואו נמשיך. כמות המאומתים ליום הולכת ויורדת. זה נתונים שמאוד מעודדים אותנו, וזה קורה ביחד עם פתיחה של המשק, מה שמראה שהחיסונים באמת עושים את האפקט. אז אנחנו בממוצע שבועי נע של 2400, ירידה מאוד משמעותית ממה שהיה לפני כן. בשקופית הבאה אתם יכולים לראות את מקדם ההדבקה, שאומר בעצם את כל הסיפור. אנחנו כרגע נמצאים במצב שכל אדם מדביק 3/4 אדם, ולכן המגפה הולכת וקטנה. וזה באמת המצב שם. אני הייתי יכול להמשיך להקשיב לה, אני מת עליה, היא מדברת לעניין, היא תותחית, היא מופיעה מעולה, והיא חלק מהצוות הזה שאפשר לסמוך עליו, לא? תשמע, אני אגיד לך משהו, אתה יודע, מקיאוולי מדבר על פורטונה, על זה שמי שהכי רוצה, הוא בא לו המזל. ואני אומר לך, זה נתניהו. שהמזל בא לטובים. זה נתניהו, ממש, המזל בא לטובים למי שנותן את המיטב. למשתדלים. וזה נתניהו. אני זוכר באולפן אמרתי, תשמעו, עם הקורונה, מנהיגים בכל העולם יעופו, אי אפשר לדעת מה יהיה עם נתניהו. אני חושב שמה שהוא עשה פה עם הקורונה זה לא יאומן. זה לא יאומן, וזה ש... אגב, אני רוצה להראות מה קורה באירופה. תראו לי בבקשה, מהציוצים היום היו לו מעט על מה קורה באירופה. אתם באמצע מבצע החיסונים, סגר באיטליה, בתי החולים בפריז מתקשים לעמוד בעומס, בגרמניה מפסיקים לחסמים עם אסטרזניקה, התחלואה באירופה שוברת ציים של חודשים, הם בקריסה שם, ומפסיקים לחסם, ונכנסים לסגרים בצרפת, בגרמניה, בבריטניה יחסית מחסמים לא מעט שם. אני חושבת שאנחנו צריכים לברך, אנחנו חווים ורואים בעיניים שלנו נס גלוי. לא יאומן. פשוט נס גלוי. ואנחנו צריכים, מי שעובר את הנס צריך להכיר בניסון, נכון? לגמרי. צריך לבוא ולהגיד את הדברים. וגם, כן, כמה שזה קשה. וגם להודות. להודות לראש הממשלה. כמה שזה קשה, אני חושבת שהשמאל עושה טעות שהוא לא עושה את ההודעה הזאת, כי אנשים שומעים את הצביעות של השמאל כשהוא לא אומר את זה. אני חושבת שאנשי שמאל צריכים לברך בפה מלא, ולהגיד, אכן, ראש הממשלה עשה פה דבר גדול. לב סולוקים. אני רוצה להגיד שאני עובד במסגרת העבודה שלי עם המון אנשים מאירופה ומארצות הברית. אנחנו כמובן, כל השיחות שלנו זה בזום ובסקייפ. כשהם רואים אותנו כבר בישראל, יושבים במשרד, יוצאות להם העיניים. אתה פשוט רואה איך הם מצד אחד מקנאים ומצד שני מעריצים את ישראל. אני חושב שמה שנתניהו עשה עם החיסונים זה בסדר הגודל של נס מלחמת ששת הימים, שאחריו כולם היללו את מדינת ישראל. זה המצב שלנו כרגע, אנחנו צריכים להוקיר לו על זה תודה לנצח. דינה, להוקיר תורה, תודה, יש לזה גם משמעויות בקלפי, אני מבקש. לא, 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 אגב, יהודה, כבר אני נותן לך לדבר, אני רק רוצה להראות לך לפני זה ציוץ של שרון עידן, שעושה עבודת קודש, באמת, בביאור הפייק ניוז לקראת הפסח, אז הוא כותב ככה, כי יש עדיין איזה סוג של קמפיין של ישראלים נצורים בעולם, וכמובן כל הקמפיין, הכתבה השקרית שב-N12, ואורי מיסגה, ולוקאץ' וכל הסינת חרדים, אז הוא כותב ככה, שלא
היום יעבדו עליכם שתיים. נתונים רשמיים מעכשיו ועדת הכלכלה בכנסת. רשות התעופה האזרחית, רק 1,300 ישראלים נרשמו אתמול בכל העולם כמבקשים לחזור. כן? חשבנו שיש פער בין הביקוש למכסה, אבל ראינו שהמכסה כלל לא מתמלאת. הקיבולת של נתב"ג היא 3,400, 3,600 נוסעים ביום, ונכנסו רק 1,700, 1,800. אתם מבינים את המשמעות? שכל הקמפיין הזה שהם עשו על החרדים, זה הכל היה פייק. זה הכל היה פייק, כל הדבר הזה. בבקשה. אתה יודע מה? ואני רוצה להגיד לך, ינון, אני אומר לך, בסיומה של שנה כזאת, מה שעשו לנו החרדים, ואני אומר את זה, זה, זה פשוט לא יאמן. השבוע שמענו כולנו, מי שהקשיב בליל שבת, או מי ששמע את זה אחרי מוצאי שבת, אדם אנטישמי שאין כדוגמתו. אני אומר את זה במלוא הכנות, כנכד הגולן לניצולי שואה, אתה רואה את הסרטונים מאז, ואתה שומע את הבן אדם הזה, ופשוט לא מאמין אם ישמע אוזניך, והשתיקה הזאת, השתיקה הזאת, שאתה פתאום רואה, הכל בסדר. מה, אתה לא יודע? זה לא נתפס. לא, יש אנשי תקשורת מהביעו דעתם, ויש אלו שצייצו בטוויטר. אבל אתה יודע מה? רובה בניינה של התקשורת הישראלית בשתיקה רועמת. וראינו מה קורה כשיש שתיקה, ותאמינו לחברים, זה יכול להיגמר רע מאוד, הסיפור הזה. אני חייב לספר משהו, אתה יודע, אני ככה לא מכניס פוליטיקה הביתה, יש לי ילד בן 10, רואה יוטיוב. רואה פרסום, בא אליי, אומר לי, אני ראיתי פרסומת ביוטיוב, אני חושב שראיתי פרסומת אנטישמית. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, יש מישהו רוצה לרוץ לממשלה, אני לא הבנתי את השם שלו, אני לא יודע איך קוראים לו, אני לא יודע איזה מפלגה הוא, אבל לא איך שהוא דיבר לחרדים, זה אנטישמי. אני חושב שהוא לא אנטישמי, אתם מפרגנים לו, הוא פשוט פוליטיקאי ציני, חסר כל עקבות, והוא פשוט מנצל איזשהו סנטימנט, שיש עכשיו בציבור, של שנאת חרדים, והוא רוכב עליו בצורה מקצועית, אבל... שבר אבל את כל המוסכמות. כן, הוא שבר את כל המוסכמות. אגב, הוא הולך להיות הפתעת הבחירות, לדעתי. אני מקווה שלא, אני חייבת להגיד שמה שאוטיזי הזה שם, אפילו יותר ממנו, זה הצחוק של אופירה ברקוב ואייל ברקוב. וזה הסיפור של התקשורת. אני ראיתי את זה במוצ"ש, היה לי מאוד קשה לראות את זה. זה היה רגע טלוויזיוני בעיניי נוראי. שתיקת הכבשים של הטוויטר. כל השבת חיפשתי, הסתכלתי, האנשים שאני מכירה מהשמאל, שצריכים לצאת נגד כאלה אמירות. ואופירה וברקו שמה עם הצחוק, זה פשוט רגע קשה, פשוט רגע קשה. זה הבדל הגדול גדול. טוב, אין לנו זמן, בואו נמשיך. ראש ענישה מחמירה, לא לזלזל בפשיעה חקלאית, כאילו מה זה אבוקדו וטוטים. זה החיים של אנשים, משפחות נהרסות, משפחות ממש נהרסות. לגמרי. כשלא זוכים... זה גם הציונות, בסוף זה אנשים ש... נכון, כשלא זוכים להגנה ולטיפול ולאכיפה של החוק והסדר, אנחנו את חלקנו נעשה, אני מקווה שכולם יתגייסו למשימה הזאת. טוב, טרור חקלאי. אוחנה עושה קולות של מתחיל להילחם פה בטרור החקלאי, בדרום, בצפון, יש כל מיני פעולות, בפרוטקשן, בשריפה של כל מיני דברים כאלה. מישהו רוצה פה... אני ממש מקווה שהוא יישאר שר ביטחון פנים אגב, רק כדי שהוא ימשיך... הוא אמר שהוא רוצה להישאר לדעתי, הוא לא רוצה להיות שר המשפטים. הוא חייב, ברמת האחריות הוא חייב, כי הנושא הזה, שוב, יהודים הם טרף קל, אגב, גם כחקלאים וגם כבעלי עסקים בנגב ובגליל. עכשיו, מה שאגב ארגון השומר עושה פה הוא מדהים, אבל באמת, בלי דחיפה של שר לביטחון פנים שמפשיל את השרוולים, זה לא ילך, זה מלחמה על הבית. אני בתור תושבת הדרום, ואני נוסעת כל הזמן בכביש, אחד הכבישים הקשים, כביש 40, זה כביש סיוט. יש נוכחות משטרתית מוגברת כל החודש האחרון. אני מקווה שזה לא ידעך, כי היה לנו כבר נגלה כזאת, שזה עלה, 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 ואז פתאום הם נעלמו עוד פעם. אבל כביש 40 נראה קצת יותר טוב. אני חושב שאם ביבי ייכנס בסוגיה הזאת בכל הכוח, הוא רק ירוויח מזה, גם הרבה מאוד מצביעים ערבים, שנמאס להם מהאלימות, יהודים כמובן, וגם ערבים שנמאס להם מהאלימות, הם קורבנות לא קטנים של כל הסיפור הזה בקרבות פנימי. בטח, בטח. אני רק אומר בהערה קטנה, הייתי שמח שבאותה מידה הוא גם יטפל במשטרה עצמה, כי לנו עם המשטרה יש חשבון ארוך של אכיפה מוגברת ויחס אלים במיוחד. אוקיי, טוב, בואו נתקדם, יש עניינים עם פרס ישראל, בואו נראה. פרופסור עודד גולדרייך, שהוא תומך ה-BDS, הוא הזוכה המיועד בפרס ישראל, הוא גם אמר בהזדמנות שחיילי צהל הם פושעי מלחמה, והוא אומר, תהיה לי עוגמת נפש ללחוץ את ידם של שני המנוולים הראשיים, גלנט ונתניהו, אבל היא זניחה לעוגמת הנפש של המדיניות המטומטמת שלהם. זה מתוך הטלגרם של עמית סגל. מה יהיה?
לא, לא, כאילו, מה יהיה? מה, זה, נותנים פרס ישראל לשונאי ישראל? לא הבנתי מה... לא הבנתי את הקונספט. למה אתה משהו? לא הבנתי את הקונספט. מי יושב שם בוועדה? מי יושב שם בוועדה? איך גלת? כאילו, את מי אתה משים בדיוק? אבל אתם לא מבינים שאי אפשר להתערב בוועדות האלה. מה זה אי אפשר להתערב בוועדות האלה? יפנו לבגץ, יגידו שזה פוליטיזציה, יגידו שהימין משתלט. הלו, יחוקקו חוק שלא יכול להיות שתומכי BDS, או תומכי שונאי ישראל ברמה כזאת, מקבלים פרס. לא צריך חוק, לא צריך חוק לכל דבר, צריך משילות, וצריך שיהיו פה ועדות. שכל ישר. שכל ישר. רגע, אני רוצה לומר לכם משהו. אני יכול רגע משהו? אני כתבתי בגוגל, אני ממליץ לכולם, הכר את המרצה, זה אתר של אם תרצו, שעוקב אחרי מרצים, התבטאויותם בחול, דברים שהוא חתום עליהם. ככה, ב-2008, גם חתום על עצומה בינלאומית למשיכת השקעות מחברות ש... פועלות ביהודה ושומרון, ב-2014 על עצומה שמאשימה את ישראל בטבח של חפים מפשע בעזה, חתום על עצומת תמיכה במרצים וסטודנטים שמסרבים לשרת בצהל, ב-2014 על עצומה שמבקשת מהפרלמנט הספרדי להכיר בפלסטין, ויש עוד הרבה והרבה. האנשים האלה, אין סיבה שקבלו פרסי ישראל, וגם אם אתה חושב שמדינת ישראל מבצעת פשעים, אתה אחרי זה מתעקש לקבל ממנה פרס? כן, זה הרי. איזה צביעות, איזה שפלות רוח. זהו? מצינו? מצינו. אוקיי, בבקשה לא לתת לו את הפרס. תודה. נקסט. כמה מאנשי הבוהמה התל אביבית הצטרפו בירושלים אל הפגנות הצעירים המתקראים הפנתרים השחורים. לא ברור בדיוק מי הם העומדים מאחורי המפגינים, אם עצמאים הם בדעותיהם, אם גורמי חוץ שמאלניים היו אלה אשר הלבישו אידיאולוגיה פוליטית על צעירים ממורמרים. על כל פנים ההפגנות, גם ליד בניין עיריית ירושלים וגם ליד מתי המשטרה, נערכו ללא התנגשויות רציניות ואיש לא נעצר. כידוע, נעצרו מספר צעירים טרם קיום ההפגנה לאחר פעולת מנע של המשטרה, ואחת העילות לקיום ההתקהלות הנוכחית הייתה הדרישה לשחררם. טוב, הפנתרים השחורים יש להם אתוס ומיתולוגיה מפה עד הודעה חדשה. אני מודה שאני לא פרופסור לפנתרים השחורים, אבל אני לא יודע עד כמה באמת הם הצליחו לשנות פה את התודעה. הפנתרים השחורים פלרטטו עם תפיסות עולם שמאליות. זה לא משך את הציבור המזרחי. זה לא התחבר לציבור המזרחי שכפי שאנחנו יודעים, הוא לאומי, הוא אמוני, הוא ימני. ו... אתה קצת אנכרוניסטי, כי אתה מדבר על שנות ה-70 ותחילתם, שזה הפעם האחרונה שהיה פה מאבק שמאל אמיתי. מאז כל מה שאתה רואה זה מאבק של... אבל את המאבק המזרחי הם לא גררו איתם. כי עוד פעם, מי שחתך את זה באיבו, זה השמאל הישראלי הלבן, סליחה, מתן, שבעצם כיסח את המאבק הזה בגלל שהוא היה באמת מאבק עממי, ולמעשה מה שיצא מתוך המאבק הזה בסופו של דבר זה ש"ס. ואת זה צריך להבין, כי המאבק הזה נתן את הפוש הגדול. למה? זה מה שאני אומר, מה זה ש"ס? בפעם הראשונה מזרחים בירושלים גילו שהם יכולים לקום על הרגליים ולעשות מעשה. והמשכה הישירה של הפנתרים השחורים, לדאבוני, כן, זו ש"ס. והפעם האחרונה שהיה פה שמאל... איך את מחברת בין ש"ס לפנתרים? אתה יודע מה? זה אותו דבר. גם אני אישה מזרחית שהייתה חילונית פעם והפכה להיות דתייה. חזרתי בתשובה. אותו תהליך עבר על הרבה ירושלמים מזרחיים. אין לנו זמן לדון בזה, אבל זה קו ישיר שהולך מהפנתרים. כמו שיש קו ישיר בין ועדים לפנתרים, קו ישיר בין הפנתרים לש"ס. וזו מהפכה. מה הקשר בין הפנתרים לש"ס אבל? הפנתרים זה שמאל, היו חילונים, כאילו, ישבו עם רקח בתעמון. ש"ס הוקמה, אתם פשוט... טוב, לדעתי, המזרחים בקונסטלציה הזאת שמדברת עליה, של בית אימא, של מסורת, תמיד ילכו עם המחנה הלאומי השמרני שרוצה מדינה יהודית ודמוקרטית. אני לא מסכימה עם זה. ולא ירצו ללכת עם החילונים הקיצוניים של השמאל. זה פשוט לא ילך. לא, הם לא ירצו ללכת עם החילונים של השמאל, זה כן, אבל השמאל הישראלי צריך להיות מזרחי. כי ברגע שהוא נכנע לימין הכלכלי כמוכם, אז הוא למעשה פועל נגד האינטרס הכלכלי שלו. וזה באמת דיון כבד לפטריוטים, אני לא נכנסת לזה. אני רוצה לומר, 50 שנה חלפו ואתה מצפה לראות איזשהו יחס שווה לכל המגזרים ולכל העדות בישראל, וזה לא קורה. אני דיברתי היום עם מי שעומד בראש מעטה המאבק, או איזשהו משהו של משרד המשפטים, שפועל נגד גזענות.
הם פרסמו רק לאחרונה שהגיעו אליה בשנה האחרונה 1,405 תלונות, פי שלוש משנה רגילה, של יחס מפלה, גזעני, כלפי כל העדות, יוצאי ברית המועצות, ספרדים, אשכנזים, חרדים כמובן, ואתה מבין שהסיפור הזה עדיין טבוע עמוק בתודעה הישראלית, ועוד צריכו לעבוד הרבה בשנה. אגב, צ'רלי ביטון הוא היום, זה מה שאמרו לי, שהוא ביביסט. לגמרי. הבנת על מה אני מדבר, זה הכל. כל הפליטות הזה עם השמאל, לא עבר, האשכנזים גם האליטיסטים. לא קיבלו, נכון, לא קיבלו. אני איתך בזה, אני לא אומר שלום. מי שעשה פה את החטאים הכי גדולים למגזר המזרחי, אני לא יודע בדיוק איך לקרוא לזה, זה בסוף השמאל. לעדות המזרח. לעדות המזרח. מי שפגע פה בעדות המזרח בסוף זה השמאל. טוב, יאללה, בואו נתקתק. אפשר לתקתק בבקשה? בואו נתקתק. כולנו יודעים מה קורה כאשר העולם שותק בזמן שפוגעים ביהודים. כולנו ראינו השבוע היטב מה קורה כאשר פוגעים בחרדים, אבל השתיקה הייתה אותה שתיקה. שתיקה רועמת. חברים, אנחנו שבוע ויום לפני הבחירות. אני באמת מבקש, אל תרימו ידיים, לא בקטע של לוותר ולא בקטע של להרים יד אחד על השני. יש הרבה דם חם ויש הרבה אינטריגות ויש הרבה תסכולים. יש את אלה שעזבו את המחנה הזה ואת אלה שעזבו את המחנה הזה. בסוף אנחנו ננצח בלי קלישה, אנחנו ננצח כי אנחנו אוהבים אחד את השני, בגלל שאנחנו עם ישראל, עם אחד. אז לא להיגרר לספינים ולא להיגרר לדחיפות, בואו נעבור את זה בטוב. מערכת המשפט הישראלית היא אחת המערכות היותר מסואבות ויותר חונטאיות שיש כאן. אני לאחרונה גיליתי ששמים את השופטים הכי קשים, שידוע שהם שופטים קשים, בדרום ובצפון בפריפריה, איפה שצריך בעצם להתמודד עם הרבה אנשים עם פשיטות רגל, עם חובות וכו', שם שמים שופטים קשים גם במחוזי וגם ככונס נכסים וכו', ובמרכז, איפה שפשיטות הרגל הם של מיליונרים, שם אתה תראה את השופטים הקלים והרקים יותר. אז אם אין עליה ביקורת, צריך להבין שזה דבר שצריך להשתנות. לפני שמדברים על הבחירות, בואו נדבר על החיים עצמם ובואו נחזור לחיים. למי מכם שעדיין לא התחסן או שהמשפחה שלו לא התחסנה, בבקשה, תקדישו כמה דקות לדבר הזה, זריקה אחת ביד או בעצם שתי זריקות שיוציאו אותנו מהברוך הזה ויאפשרו לנו להמשיך להתווכח על פוליטיקה ועל ענייני היומיום ולא לפחד ממגפות. אז בבקשה, תלכו להתחסן, זה הכי חשוב. ואם נמשיך את הדבר הזה, אז מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שברוב העולם לא חיסנו אפילו זריקה אחת, ואצלנו שתי פעמים. שקוייך! כמה טקס, רבותיי, תודה רבה למתן פלג, ללב סולוטקין, ליהודה איזיקוביץ' ולדינה דיין. תודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו בעזרת השם. נהיה פה מחר בשעה 9, שימו לב, מחר ועידת ערוץ 20. הראה לי ראיין את ראש הממשלה, ויהיו שם הכל הזה, אני ראיין את הילד שקד, ויהיו שם מלא אנשים. תסתכלו בערוץ 20 מחר לאורך כל היום, יהיה מעניין. אחרינו האולפן הפתוח עם הלל ביטון רוזן, אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, נעים וכיף. ביי, להתראות, אוהב דקל. ביי.